שלום לכולם, אז כמו שהבטחתי לכם היום אנחנו נעשה סרטון הדרכה בסגנון המודרני על שיר של דמי לובטו Anyone, זה קובר, אתם תראו את הפרטים, אני ארשום לכם הכל שתוכלו להתאמן עם השיר. אז זה מתחיל ככה, לוקחים את ימין שמאל קדימה בגל עם הגב, רגליים על רולווה, זה פיקה, ימין שמאל, גל, יורד את הגול. מוציאה את רגל שמאל בבטמון פלקס, עם ידיים בשלישית יד ימין קדימה, יד שמאל הצידה, ועל רולווה של רגל ימין. הופ! והרגל הזאת עוברת אחורה, עם המבט קדימה. שוב. וימין שמאל, ירידה. בטמון פלקס, אחורה. היד היא קדימה, אני מסתכלת קדימה. קופצת גובה נמוך. בום בום! כאילו הרצפה בורחת מתחת לרגליים שלי. מכאן רגל שמאל שאחורה הולכת הצידה ואני דוחפת את הרגל ואת הגוף ביחד אחורה בפוינט עם הרגל וחוזרת. מההתחלה, שוב, ימין שמאל על קצות האצבעות יורדת, פלקס אחורה, להחליף, הצידה, פוינט, חוזרת. מפה אני לוקחת לצד ימין. ימין, שמאל, כשאני עם הגב, אני מתחילה פאן קיק עם רגל ימין ויד שמאל למעלה. אז מכאן, הופ, פאן קיק אחד, פותחת לניחה. ועל רולווה הרגל השנייה עם יד ימין, והופ, מורידה לצד. חוזרת מההתחלה, בכל שלב אתם יכולים לעצור את הסרטון, לחזור מאחורה, לחזור על הקטע. לעשות slow motion, מה שאתם רוצים, לאט לאט יש סבלנים, אני בטוחה שתצליחו. שוב, גל וימין שמאל קדימה, פליה גב עגול, פלקס בטמו, רגל אחורה, להחליף, הצידה, פוינט לדחוף את הרגל, וצד שמאל, עם ימין ושמאל, מפה. אז עוד פעם אני מסבירה רגע שנייה מכאן, אמרנו זה יד נגדית. רגל ימין, יד שמאל. אחרי זה אני אעשה לכם צילום מאחורה שתוכלו לראות, כי כרגע זה במראה. אתם רואות את רגל שמאל, אבל בעצם זה רגל ימין שלי. ורגל שמאל, יד ימין. הגעתי על שמאל קדימה, דוחפת את הגוף לאחור, עוברת על הפוינט, ולאט לאט אין שום נפילה, שום כאב. אני יורדת בהדרגה על הרגל. ירדתי למטה. מרימה את עצמי, מרימה את רגל ימין, הופ, באוויר, מניחה על הרצפה, ועכשיו אני אקח את רגל שמאל לאחור, צמודה לרגל ימין, וישחרר את הידיים למטה, גב עגול. אני חוזרת על הקטע השני. היינו כאן, דחפנו את הגוף, ואני לוקחת, שמאל מרימה את ימין, ימין, הופ. ונופלת לאט, מרימה את הרגל באוויר, מניחה, סוגרת את שמאל לאחור ויורדת גב עגול. מההתחלה הכל, 1, 2, 3 והופ, בום, טם, הופ, צד דחיפה וסיבוב ושתיים, ירידה, רגל, צד, סיבוב, ו. קצת יותר הסבר על הקצב. זה ככה. בהתחלה זה מתחיל עם ה-Anyone. אנחנו מתחילים מהפזמון הראשון בשיר. Anyone. בום. חד ו. Anyone. חד, לדחוף. ו. חד. שתיים. וופ. רגל, צד, סיבוב, ירידה. זה היה פזמון, חצי פזמון ראשון. מכאן אני ממשיכה. שוב, לא הצלחתם, חוזרים לאחור ועושים מחדש. אני למטה. אני אקפוץ משתי רגליים לרגל אחד ויגיע על רגל ימין, שמאל הרבסק, ידיים חיצוניות V. מלמטה מבט לכיוון למעלה וקפוץ, אוקיי? הנחתי את הרגליים, סגרתי שניהם, לוקחת שמאל לאחור, ויד שמאל עושה
סירוק מאחורי הראש, יד ימין, רגל שמאל, לייאוט, גב אחורה, מניחה את רגל ימין. שוב, הייתי על ברך על הרצפה, סוגרת את שמאל לאחור ולמטה, קפיצה משתן לאחד, שמאל, ימין, שמאל, גב אחורה, ראש אחורה. עכשיו פירואט פרלל, מדביקה רגל שמאל ומסתובבת לכיוון שמאל, על רולווה כמובן. מכאן אני עושה סיבוב עם הידיים והחזה, ואחד, ועכשיו רק ראש וחזה, ושתיים, וזה מהר. טררם, טם, טם. שוב. בואו נחזור מההתחלה. ו. ימין, שמאל, למטה, הופ, ובום, בום, סאט. פוינט, ואחד, שתיים, ושלוש, ארבע. ולרדת, רגל באוויר, נניח. סיבוב, ירידה. קפיצה, שמאל, ימין, שמאל, צד, פירואט, ואחד, ושתיים. זה החלק הראשון. ממשיכים. אנחנו הגענו לפה. אני הולכת קדימה עם יד ימין, רגל ימין. אם בעצם כל השיר מבקשת מ-anyone, מישהו שיעזור לה. אז, ימין, שמאל, ימין. כשאני עושה את יד ימין, לא מחזירה אותה אחורה, סוגרת בעצם את הרגל. זה יוצא. אחד ושתיים. אני סוגרת ויורדת למטה גב עגול. הידיים עושות. יד ימין קדימה, יד שמאל דוחפת אחורה, להחליף ולרדת. וזה קצת מהר. אז עשינו. ואחד ושתיים. טעם, טעם, טעם. מפה אני לוקחת רגל ימין אחורה, עושה. רולווה או פיקט החליטו, ומרימה את רגל שמאל. פוינט, מניחה. שוב, מלמטה, ימין אחורה, וידיים בשלישית, יד ימין קדימה. מכאן, אני עושה צעד קדימה, גל עם הגוף, ידיים באות מאחורה לקדימה, יורדת. ומכאן אני עושה יד ימין, שמאל, כאילו אני מורחת את האודם, מאחורי הראש, קונטרקט ופלקס, ואני מסתכלת על הידיים. שוב, ימין, שמאל, אמצע, דחיפה, פלקס. שוב, מהידיים כאן. ואחת ושתיים. ימין, שמאל, לסגור. אחורה, לחזור. גל, לרדת. ימין, שמאל, קונטרקט. ומפה צד ימין קדימה, יד ימין קדימה. אני חוזרת אחורה עם רגל שמאל, רגל ימין, רגל שמאל, בזמן שהיד בא מאחורי הראש ועוברת לקדימה. שוב הייתי כאן, ומאחורי הראש, הופ, שלוש. ומפה אני ממשיכה. En dedans, en dehors, עם רגל ימין. מרים, מיישרת ומניחה, לא גבוה. שוב, en dedans, en dehors, point. ועכשיו עם רגל השנייה, עם רגל שמאל. פליה, en dedans, en dehors, אבל הפעם אני עוברת לפסה, עוברת לטילט, מחזיקה את העקב מאחורה, מרימה, point. רולווה ברגע האחרון, עם משיכה של החזה למעלה. אז הנה פה, והופ, שמאל, ימין, שמאל. שוב. הייתי עם רגל שמאל באוויר, אני מניחה את הרגל, זה אחד, שתיים ימין ושלוש שמאל. אתם רואים בכוונה עשיתי ריקוד שלא זז יותר מדי, כי בטח בחדר בסלון אין לכם הכי הרבה מקום. הגעתי לפה, אנחנו לקראת הסוף. מקפלים רגל שמאל גב עגול, מקפלים רגל ימין, דוחפים קדימה ואחורה, אמצע, זה עושה בום בום. אני חושבת לא, זה לא אחורה, זה ישר אמצע. ואז ימין, כאילו מישהו שם לנו ברך מאחורה ואנחנו נמסות. טלערה, ועולות. ימין, שמאל, אמצע, ימין, שמאל, אמצע, ואני יכולה לעלות.
או ביד ישרה מהר, או לאט. אתם בוחרים. וזה כל הקומבינציה שלנו. בואו נצלם מאחורה, שאתם תוכלו לראות באותו סרטון. אז מכאן. וקדימה. ימין, שמאל, אמצע. פלקס ו... אחד, שתיים. רגל, דחיפה ו... שמאל, ימין. הופ. דוחפת את שמאל על הרגל. עולה רגל ימין באוויר לשנייה מניחה. סוגרת את שמאל לאחור. יורדת גב עגול. מפה. קופצת. אחד. שמאל, ימין. שמאל, לייאוט. צד. פירואט לשמאל, עם רגל שמאל, פסה, סיבוב אחד, אני מוסיפה גנגה. וצד שני. ומפה, ימין, שמאל, אמצע, אחורה, קדימה, יד, יד, קונטרקט, גל, ו... לא, זה היה בהתחלה, סליחה. חוזרים על הקטע, גם אני יכולה לבלבל. אז עשינו סיבוב וסיבוב, ועושים. ימין, שמאל, סוגרת, אחורה עם רגל ימין, חוזרת, גל קודם, ואז עודם, עודם, קונטרקט, צד ימין, יד ימין, יד ימין בא מאחורי הראש. ועכשיו לעודדון דור אני שמה שתי ידיים ומיישר. שתי ידיים במעלה, הופ, רולווה, צד, צד, צד. פליה שמאל, פליה ימין, אמצע, בום בום, אמצע, ולעלות. אוקיי, אני מקווה שאתם תצליחו, אני בטוחה שתצליחו. תחזרו לאחור עוד פעם ועוד פעם. אנחנו נחזור לקדימה שתוכלו לראות את הקצב האמיתי. ו... שלוש, שלוש, ארבע, ואופ, בום. טאם, טאם, בום, בום, סל, ואחד, שתיים, over the point, רגל, צד, סיבוב, ירידה, ושוב, הופ, אחד, שתיים, שלוש, ואופ, ואחד, ושתיים, אחד, ושתיים, אחורה, וגל, יד, יד, הופ, צד, סיבוב, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, רולווה, צד, צד, ובום, טק, בום, פעם, פעם, הופ, שתיים, שלוש. אוקיי, תקשיבו. אני חדשה בעניין הטוטוריול. אם יש לכם הערות, עצה בשבילי שאני אוכל להשתפר בסרטונים, אני אקבל את זה בברכה, תשלחו לי לפרטי. תהיו סבלנים, ואני מאוד...